שלום, היום אנחנו קצת נעשה חיזוק על שמע בני מוסר אביך ואל תדוש תורת אמך. למה התורה אומר לנו, אומרת לנו, שמע בני מוסר אביך ואל תדוש תורת אמך? הרי תורה, הגברים לומדים את התורה, לא? אבל מה אנחנו יודעים, תורה זה גם קשור לנשים. למה זה תורה קשור לנשים? בגלל שאם אישה לא ידחוב את בעלה ללמוד תורה, גבר לא יכול ללכת וללמוד תורה. למה? אם אישה רשע, היא יכולה להפוך את בעלה לרשע. ואם אישה היא צדקת, אולי זה קשה להפוך את הבעל לצדיק, אבל מה? גברים כל כך שומעים לנשים, אישה יכולה להפוך את הגבר לצדיק הכי גדול. אפילו את הרשע הכי גדול יכולה להפוך לצדיק הכי גדול. נשים חייבות ללמוד הלכות. נשים חייבות ברכות השחר. אבל לפני ברכות השחר נטילת ידיים צריך לעשות. וברכות השחר שמברכים, לפני שאוכלים גם מברכים. אישה חייבת גם ברכת המזון לברך. וילדים צריכים מוסר אביך. מה זה מוסר אביך? איך שאבא מתנהג בבית, ילדים צריכים להסתכל על זה. אבל יש לפעמים שאבא הוא חילוני והולך בלי בגדים בבית, וילדים מסתכלים שאבא הולך בלי בגדים בבית, ואמא גם היא חילוניה לפעמים. ואיזה תורה צריך לקחת, איזה תורה ילד יכול לקחת בבית אם אישה הולכת עירומה בבית? אני לא מבינה, אבא עירום, אמא עירומה, איך הם ילמדו, איך הם יתחנכו, אני לא מבינה. תנסו ללבוש צנוע, גם בבית, גם בחוץ, גם תדחבו את הבעל שלכם, שגם ילבש בגדים נקיים ויפה, בגד צנוע. וגם בדיבור, שמע בני מוסר אביך, אבל תתוש תורת אמך, תתנהג לכל אדם, לכל עת, בנחת. מה זה אומר בנחת? שאסור להיות עצבני, תמיד צריך להיות רגוע. שבן אדם רגוע יש לו שליטה על עצמו. ככה שקצת חיזוק רציתי להגיד לכם בשביל היום, וזה יהיה לשמת לכל הנשמות שבעולם, ולכבוד הקדוש ברוך הוא, כי רצון שיחזק אותנו. שבת שלום, פרשת יתרו, שלנו שבת נעימה, טובה, כשרה, ומתוקה, אמן. לכולנו, אמן. ויהיה שלום לעולם. שאנחנו נמשוך את השכינה. והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. לכל דרכנו, בכל דרכנו, אמן. להתראות. שבת שלום ומורכת. ושתהיו בריאים, אמן. ונהיה שמחים, אמן. זה לי היום.